אז שלום לכולם. למי שלא מכיר אותי, אני מיכאל, עובד בסיסטמטיקס כבר כשבע שנים יותר קצת. עוסק ביום-יום בנושאים של יצירת קוד C וקודה. אני אציג לכם היום כלי שנקרא GPU Coder. מישהו שמע עליו דרך אגב? אף אחד לא שמע. אוקיי, זה כלי שיצא בספטמבר, אז לא פלא. אז מי שמכיר את הסביבה שלנו, יש לנו כבר לא מעט קודרים היום מכלי מטרוקס לאיזשהו סביבה. יש לנו קודרים ל-C ו-C++, יש קודרים לסביבה של HDL, יש לנו קודרים אפילו ל-PLC. מה שהתווסף עכשיו זה קודר שנקרא, כמו שהזכרתי, GPU קודר לקודה. בסדר? הקודר הזה למעשה מכיל בתוכו עוד כלי שכבר יצא בשנת 2011 שנקרא MATLAB קודר. זאת אומרת, אפשר להסתכל על ה-GPU קודר כסוג של אדון ל-MATLAB קודר. אוקיי, אז אם אתם עסקתם קצת ב-GPU דרך MATLAB, אתם מכירים בטח את ה-PCT tool, את ה-Parallel Computing Toolbox, שדרכו אתם יכולים לעשות טריינינג לאיזושהי רשת או להעביר דאטה ל-GPU, אבל זה נשאר תמיד בתוך MATLAB, אוקיי? היכולת החדשה שלנו למעשה מאפשרת, דרך ה-GPU קודר, להפיק קוד נקי של קודה. למעשה זה קודה ו-C. בסדר? את הקוד הזה למעשה אתם יכולים לקחת לכל סביבה שהיא לא MATLAB. בגדול אנחנו תומכים היום בכמה דומיינים, אחד מהם זה Neural Network, אני אזכיר את זה קצת גם יותר מאוחר. יש לנו כמובן את התחום של Image Processing ו-Computer Vision, ואת התחום של Signal Processing. למעשה כבר היום אנחנו מאיצים את הקוד של Image ושל Signal מול אותו קוד שרץ רק על ה-CPU. ועל התחום של Neural Network אני אדבר קצת יותר מאוחר. אוקיי, אז איך אתם עובדים? אתם עובדים בזה שאתם מתחילים לכתוב איזשהו אלגוריתם במטלאב, אוקיי? שזה בצד שמאל שם. לאחר מכן אתם צריכים להכין את הקוד הזה ליצירת קוד דרך מטלאב קודר, אוקיי? אז אתם צריכים שהקוד שלכם יהיה מוכן ליצירת קוד C. בסדר? עדיף גם דרך קוד C שהוא סטטי, כמה שאפשר. לאחר מכן אתם יכולים למדוד את הזמני ריצה של המקס, כן? מקס זה קוד C שחי בתוך מטלאב, אפשר לתזמן אותו ולמצוא את ההוטספוטס, ואם יש לכם איזשהו הוטספוט שאפשר גם למקבל אותו, למעשה אפשר לכוון את ה-GPU קודר לרוץ על אותו הוטספוט על ה-GPU. בסדר? כלומר, אתם יכולים למעשה להגיד ל-GPU קודר איפה לתזמן את הקוד שלכם ולהעביר אותו ל-GPU. וכמובן ששאר הקוד עדיין רץ על ה-CPU כמו שעד עכשיו. לאחר שעשיתם את זה, אפשר פשוט ליצור את הקוד, איזשהו מקס, נניח שרץ חלקו על ה-CPU, חלקו על ה-GPU כמקס בתוך MATLAB, ואפשר גם להפיק קוד קודה, ממש קוד קודה, אפשר לקמפל אותו ל-Lib, ל-DLL, ל-Exe, לכל מה שאתם רוצים גם, בסדר? אוקיי, אז בואו אני אראה לכם איזשהו דמו שנקרא Fog Rectification, אפשר לראות שהתמונה בצד שמאל היא עם ערפל, בצד ימין ללא, זה הקוד MATLAB שעושה את זה, למעשה זה קוד MATLAB שמשתמש בקודות של Image Processing די פשוטות כמו Conf2, IMHIST, RGB2Gray וקוד MATLAB. בסדר, once עשיתם את האלגו הזה בתוך MATLAB, אנחנו נפתח עכשיו דרך האפים של MATLAB את האפ של ה-GPU קודר. בסדר, אז יש ל-GPU קודר אפ משלו, למי שכבר עבד עם ה-MATLAB קודר זה די דומה. אנחנו נגדיר את הפונקציה שאותה אנחנו רוצים לתרגם לקוד קודה C. בסדר? אחרי שהוספנו את הפונקציה, אנחנו נגדיר לקודר איזה אינפוטים יש לפונקציה. בסדר, מה שקורה פה, אנחנו נריץ איזשהו סקריפט שנקרא run demo, שהוא יגדיר למעשה את המשתנים בכניסות. אוקיי, אז יש לנו תמונה שהיא U-inch 8 באיזשהו גודל RGB, זה לא כזה חשוב. כעת אנחנו נקמפל את הקוד, אפשר גם לסורס קוד, כאן בדמו הזה הם קימפלו את זה למקס פייל, בסדר? שיהיה קל לתזמן את המקס על ה-GPU מול אותו מקס שרץ על ה-CPU. בסדר? אז אנחנו נעשה יצירת קוד. אפשר להסתכל גם על הסורס קוד, גם של המקס וגם של קוד קודה בכלל. תכף אתם תראו שהטופ לבל פונקשן למעשה מקודדת ב-C, שמשולב לתוכה קריאות לקודה. בסדר, אז הנה, זה הטופ לבל פונקשן, כתובה ב-C כמו שאתם מצפים, רגיל. תכף אנחנו נראה שלמטה יש קריאות לקודה קומנדס, כמו קודה מלוק, ששם אנחנו מקצים את המשתנים על הזיכרון ה-GPU.
תכף אנחנו נשתמש בפקודת קודה ממקופי למי שמכיר, בשביל להעביר את הדאטה למעשה מה-CPU ל-GPU, ויש לכם גם את כל הקרנלים לפי מספור 1, 2 עד N, שזה למעשה הפונקציות שרצות לכם במולטי-סרד על ה-GPU, שזה התוכן של כל המקבול, כן? תכף אני אזכיר את זה עוד פעם, שתבינו קצת מה קורה. בגדול, עכשיו אם תזמנו את המקס, אפשר לראות שהמקס על ה-GPU שספציפית אצלם, יש לנו ספיד-אפ של בערך פי 5. בסדר? ה-CPU רץ 26 מילי, וה-GPU אותו קוד מטלאב רץ 4.5 מילי. אוקיי? כמובן שזה תלוי איזה חומרה יש לכם, כן? איזה CPU ואיזה GPU. אוקיי, אז זה הדמו הזה. בואו נראה עוד איזושהי דוגמה פשוטה במטלאב. בסדר? אז אם יש לכם קוד מטלאב מאוד פשוט שעושה for loop, שעושה z שווה ax כפול y על איזשהו וקטור, אנחנו נקמפל אותו לקוד קודה שנראה ככה, זה קצת קטן, אני מצטער, אבל זה מה שיצא. בגדול, אם אנחנו נסתכל על מה שקורה על ה-CPU ועל ה-GPU, אז בגדול כאן אנחנו משתמשים בפונקציית קודה malloc שמקצות את הזיכרון GPU, x, y וz על ה-GPU. לאחר מכן אנחנו עושים קודה memcopy, אנחנו מעבירים את הדאטה למעשה מ-x ו-y שהם על ה-CPU ל-GPU, x ו-y על ה-GPU. יש את הקרנל עצמו שמחשב את המשוואה. תשימו לב שהקרנל כרגע, למי שקצת מכיר קודה, כולל 2048 בלוקים ו-512 סרדים, וכל סרד למעשה מחשב את האקסס לדאטה שלו, כן, את האינדקס הספציפי שלו, וזה תכלס מה שעושה המקבול. ה-GPU עושה מה שהוא עושה, מעדכן בכל מקום את ה-GPU Z, ומחזיר אותו ל-CPU דרך קודה memcopy נוסף. ובסופו של דבר אנחנו מפנים מקום כמובן מה-GPU. אז ככה זה עובד בצורה מאוד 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 פשוטה. אוקיי, אז בואו נדבר קצת מה ה-GPU קודר עושה. ה-GPU קודר זה כלי די כבד, כן? הוא די מסורבל אפילו יותר מהמטלאב קודר, אבל בגדול מה שהוא עושה בשלב ראשון הוא מנסה להבין איזה קוד יש לכם שהוא יכול להיות מקבילי. תכף אנחנו נדבר מתי זה גם קורה, ולמעשה מקצה עבורו קרנלים. בשלב מספר 2 אנחנו מבינים לפי הקרנלים איזה דאטה צריך לשבת על ה-GPU. ובשלב השלישי אנחנו למעשה מנסים להקטין את כמות הדאטה טרנספר מה-CPU ל-GPU ובחזרה, שזה שלב מאוד מאוד קריטי. כן? כי שם למעשה אתם מבזבזים הרבה זמן על הקודה ממקופי וכל זה. אוקיי, אלה שלושת השלבים. עכשיו בואו נראה באיזה מקרים של מטלאב קוד אנחנו יוצרים בכלל קרנלים. אז התשובה הכי פשוטה זה for loops, כן? אם אתם כותבים for loop והוא באמת אין תלות בין האיטרציות, כנראה שה-GPU קודר ידע למקבל אותו על ה-GPU. יש לנו פה nested for i ו-j, כנראה שכאן אם אין תלות אז הוא ייצור i כפול j סרדים. בסדר? יכול להיות שיש תלות ב-i או ב-j ואז הוא ייצור רק סרדים ברמה ספציפית של ה-for loop. בסדר? מקרה מספר 2 זה element wise matrix vector mass. אם אתם עושים איזושהי מתמטיקה שאתם עושים אותה כל הזמן במטלאב שהיא לא דרך for loop, ברוב המקרים זה יהיה די דומה למה שאנחנו עושים אם אתם עושים את זה דרך for loop. אוקיי? אז שני המקרים הם די דומים. עוד מקרה זה scatter, gather ו-reduction, מה שנקרא, אם אתם עושים איזושהי פעולה על וקטור שמקטינה את הגודל של הוקטור כמו סכום, sort, average ואין חשיבות לסדר שבו עושים את הפעולה, למעשה גם אז אנחנו ניצור קרנל יותר ספציפי לזה, תכף אני קצת אדבר על זה עוד, ומקרה מספר 4 זה אם אתם עובדים עם איזשהו ספריות של linear algebra, blast, FFT, גם זה ייצור קרנלים של קודה, בסדר? בואו נראה את המקרה של reduction, אז במקרה של ה-reduction יש לנו וקטור שאנחנו מסכמים כרגע על ה-CPU, כן? x שווה x פלוס di, כמובן שזה כרגע בטור, אפשר למעשה לפרוס את DI או את D לאיזשהו עץ, כן? ואז לתת לכל רמת סרדים שלמעשה כל שני מספרים יסוכמו על ידי סרד אחר, כן? יש לי את level 1 סרד, את level 2, את level וכן הלאה, למעשה יש פה איזושהי תלות בדאטה, כן? בין level 1 ל-level 2, לצורך זה אנחנו משתמשים בקרנלים שמשתמשים בשאפל למי שמכיר ובשארד מם. אוקיי? אז אנחנו משתמשים בזה בתוך הקרנל שיוצר עבור ה-reduction functions. בסדר? אז ככה זה נעשה. בואו נסתכל על עוד אופטימיזציות. אז בגדול יש לנו מיפוי של ספריות כגון קודה סולבר, קודה FFT,
קודה בלאס וקודה CNN. קודה CNN, סליחה, קודה DNN. קודה DNN אלה ספריות למעשה של NVIDIA, שאנחנו משתמשים בהן לצורך יצירת Neural Network, CNN, כן? אנחנו נדבר על זה עוד קצת, עוד כמה דקות. בגדול אתם גם יכולים להכווין יותר את הקוד, איזה דיזיין פאטרן יש לכם, כן? נניח אם אתם עושים איזושהי פעולה של קונב, אפשר להגיד לקרנל שזה לקודר, שמה שאתם עושים למעשה נקרא דיזיין פאטרן סטנסיל, כן? ואז מה שיקרה זה שהקודר ידע ליצור קוד שהוא קצת יותר אופטימייזד. יש לנו גם מטריק מטריקס, אני לא אדבר על זה הרבה, אבל מי שרוצה שיקרא על זה אחר כך. עוד משהו שהקודר יודע להשתמש בו בשביל האופטימיזציות זה אטומיק. אתם יכולים למעשה, אם יש לכם נניח כמה בלוקים שכל אחד עם הסרדים שלו חישב איזשהו מספר והוא רוצה לכתוב לגלובל מם באותו מקום, כן? מכמה בלוקים, אנחנו משתמשים שם באטומיק אד. אוקיי? בשביל הסינכרון בין הבלוקים. אוקיי, זה חלק מהפיצ'רים. בואו נדבר קצת על הרמה של הזיכרון. אז מי שמכיר יש ב-GPU המון רמות של זיכרון, החל מהגלובל, לוקל, שר, טקסטשר וקונסטנט. אנחנו משתמשים בכל אלה חוץ מהטקסטשר. הטקסטשר למי שמכיר זה יותר read memory שפונה יותר לרנדרינג, לצד של הרנדרינג של ה-GPU, ואנחנו לא נשתמש בו כרגע, אוקיי? אבל חוץ מזה אנחנו משתמשים בכל ההיררכיות של הזיכרון. לגבי הקודה מלוק, אז יש לנו שתי מודלים את הדאטה בין ה-CPU ל-GPU, יש את מה שהוא סטנדרטי והוא מה שנקרא explicit copy, ששם למעשה אתם מעבירים, אתם ייצרנו פקודות קודה מלוק ויש אזור נפרד ל-CPU ול-GPU. יש עוד שיטה מקודה 8, אני חושב שזה פשוט יצא, שנקרא unified, ששם למעשה ה-GPU יודע להסתכל על פוינטרים של ה-CPU, כן? ולמעשה יש implicit copy בין ה-GPU, בין ההארדוור של ה-CPU להארדוור של ה-GPU. תלוי נורא בקונפיגורציה של החומרה מה עדיף, כן? צריך לבחון את שניהם. עוד מילה אחת לגבי ה-Unified, שבמקרה הזה אנחנו גם צריכים לסנכרן את הגישות של הדיווייסים לגלובל מם דרך פקודות של קודה Device Sync. אוקיי, יש לנו עוד שתי פרגמות שהן חשובות כשאתם עובדים עם ה-GPU קודר, יש לנו פרגמה שנקראת coder.gpu.kernel.fun, וככה למעשה, זאת השיטה למעשה לכוון את הקודר על מה ליצור את הקוד קודה. כי by default, הקודר ניסה, או מה שהוא עושה זה, הוא מנסה לעשות פרסינג לכל הקוד, בסדר? אם אתם רוצים לכוון אותו לאיזושהי פונקציה ספציפית, כי בוא נניח ששאר הקוד כבר עובד בצורה טובה על ה-CPU, ואתם לא רוצים, אז אפשר לכוון אותו דרך הפרגמה הזאתי, למעשה להתכוונן רק לפונקציה ספציפית, בסדר? אז זה פרגמה מספר 1. פרגמה מספר 2 זה coder.gpu.kernel, ששם אתם שמים את זה בדרך כלל לפני for loop. הקודר מנסה להבין אם ה-for loop אפשר למקבל אותו, הוא לא תמיד מבין כי יש לו איזשהו סוג של margin, אוקיי? הוא איזשהו סוג של safe side, בסדר? היה ואתם יודעים שיש איזשהו for loop שאפשר כן להריץ אותו על ה-GPU והקודר לא עשה את זה, אפשר להכריח אותו, כן? דרך coder.gpu.kernel, וזאת היא למעשה השיטה היחידה גם להגיד לו כמה בלוקים וסרדים. תשימו לב שיש פה סוגריים, אפשר להכווין אותו נניח ל-16 בלוקים ו-N חלקי 16 סרדים. אוקיי? בשאר המקומות אתם לא תוכלו להכווין את הקרנלים, והחלוקה בין הבלוקים לסרדים תיקבע לפי כמות הדאטה. אוקיי, יש לנו עוד שיטה להביא אם אתם רוצים hand-coded, אם אתם כתבתם איזשהו קוד קודה, בסדר? נניח שנמצא ב-mycuda.h ואתם רוצים להביא אותו לצורך היצירת קוד, אז יש פקודה שנקראת coder.ceval, מי שמכיר אותה זה גם נמצא במטלאב קודר, ולמעשה דרכה אפשר לקרוא לקוד C שייכנס לכם, לא קוד C, סליחה, קוד קודה, שנכניס אותו מבחוץ. יש לנו גם שיטה להעביר את זה לתוך מטלאב, כן? אתם יכולים לקרוא למעשה למקס שגם הוא עצמו יקרא לcoder.ceval, ותוכלו ככה למעשה לקרוא לקוד קודה ולהכניס אותו לתוך מטלאב. בסדר? אז זאת השיטה. אוקיי, אז בואו נתקדם ונעבור פאזה למצב של דיפ לרנינג. אז דיפ לרנינג אתם כבר דיברתם כל היום, אני לא אחזור על זה, על כל השלבים של להביא את הדאטה, לעשות לו פריפרוסס, לבחור את הרשת, לעשות לה טריינינג, אנחנו נכנסים בשלב הבא של הדיפלוי. אוקיי, אז בגדול אנחנו מתחילים תמיד מאיזושהי רשת שכבר אימנתם אותה. או שעשיתם לה אימפורט דרך האימפורטר שלנו
TensorFlow או לכל סביבה אחרת. ברגע שהרשת נמצאת בתוך MATLAB, אנחנו נשתמש בספריות של QDNN בשביל ליצור CUDA קוד. עכשיו, ה-CUDA קוד הזה למעשה רץ על כל סביבה, אם זה מובייל, אמבדד, דסקטופ ודאטה סנטר. אוקיי? אז למעשה ייצרתם רשת תוך כמה דקות שרצה בכל מקום. אוקיי. הרשת בגדול, מה שקורה מאחורה זה שאנחנו מייצרים C++ קלאס, שהוא עצמו משתמש בספריות של ה-QDNN, כן? אז הקלאס הזה תמיד יכיל את הסטאפ, את הפרדיקט ואת הקלינאפ. כמובן שהסטאפ היא זאת שמקימה את הרשת, הפרדיקט עושה את הפרדיקשן, כן? שני הפונקציות האלה למעשה קוראות ל-QDNN למטה. בסדר, אבל מבחינת ה-API של איש תוכנה, זה נראה כמו C++ קלאס. אוקיי, אז יש פה דוגמה נורא פשוטה, אני אגדיל את זה קצת ושתראו שם בסוף. יש לנו פה איזושהי פונקציה שעושה פקודת coder.load.deep.learning.model. זאת פקודה שדרכה אני קורא לקובץ ולרשת, כאן זה AlexNet, הבאתי את זה, ואני מפעיל עליה את פונקציית ה-predict. בסדר, עכשיו אם אני מקמפל את הקוד הזה שהוא נורא קל למקס, אפשר לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה, ואז אני יכול לשתול את המקס בתוך קוד MATLAB שעושה איזשהו קפצ'ר של וויבקאם, עושה פה משהו ועושה פרדיקשן דרך המקס של הרשת. למעשה יש יתרון מבחינת זמני ריצה להריץ את המקס ולא את הפרדיקשן של ה-Neural Network. בסדר? יש איזה שאלות בינתיים? כי אני קצת רץ, אז אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, איזה רשתות נתמכות נכון לגרסה R2017B? אז יש את ה-Series Network, כגון MNIST, AlexNet, YOLO, VGG. אנחנו מקווים שתוך זמן די קצר יצא גם תמיכה בדאג, שאז יאפשר לקודר ליצור קוד גם מ-RCNN, GoogleNet, ResNet וכן הלאה, וקצת אחרי זה יצא גם תמיכה ב-LSTM. בסדר, אז זה כרגע המצב של ייצור קוד ל-CNNים. אוקיי, בואו נדבר קצת על פרפורמנס. אז בגדול הסתכלנו קצת על דוגמה של פוג רקטיפיקיישן, יש פה עוד הרבה מקרים שרובם מתחום ה-Image Computer Vision, יש פה ספיד-אפ שנע בין 3 עד פי 700, כן? זה מאוד תלוי מה שכתבתם בקוד ואיזה חומרה יש, אבל בגדול ברוב המקרים אנחנו כן מקבלים ספיד-אפ מול הקוד המקביל שרץ על קוד C, על ה-CPU. אז זה תחום של אימג', בואו נדבר קצת על Deep Learning. אז יש לנו גם ספיד-אפ מול הסביבות של קפה ושל TensorFlow, שהם Python-based. בסדר, יש פה גרף שאני אראה לכם אותו עכשיו, שציר X זה ה-Batch Size, ציר Y זה ה-Frame per Second, זה AlexNet Inference על NVIDIA Titan XP. בסדר, אז אפשר פה לראות שככל שה-Batch גדל, ה-GPU קודר עושה עבודה יותר טובה. יש לנו ספיד-אפ של עד פי 7 מול TensorFlow, עד פי 5 מול קפה 2, עד פי 2 מול MXNet, ואנחנו עוקפים גם את MATLAB. כן, זה MATLAB שרץ עם ה-PCT, בסדר? בתוך MATLAB. אוקיי, זה לגבי הוסט GPU. בואו נדבר גם על הזיכרון, שזה לא פחות חשוב. אז מבחינת הזיכרון, הסיגנצ'ר, החתימה של הפונקציות, של האפליקציה, אפשר לראות שאנחנו מתחרים יפה ב-C++ קפה, וכל היתר הם לא, הם הרבה יותר זיכרון, כמו פאי קפה, TensorFlow, MATLAB עם ה-PCT, אוקיי? אז זה לגבי הקטע של הזיכרון. בואו נדבר קצת על אמבדד. אז גם מדדו את הזמני ריצה על אמבדד, שגם נמצא לכם שם בשולחן על יד הדלת, יש שם איזה דמו שרץ עם ג'טסון בורד. ג'טסון בורד זה הסביבה החדשה של NVIDIA ל-Embedded, זה ג'טסון TX2. אפשר לראות שאנחנו עושים עבודה די טובה, עד פי 2 מ-C++ קפה, ואנחנו 85% מ-TensorRT, ש-TensorRT זה סביבה של NVIDIA, optimized ל-GPU של NVIDIA. אז הם כותבים את זה ברמת low-level CUDA ו-C++, אוקיי? וזה הרבה יותר קשה לכתוב בזה מאשר במטלאב. אז עדיין להשיג 85% מ-TensorRT זה יפה מאוד. אפשר לראות גם שבבאץ' סייז יותר קטן, זה לא משנה כל כך, זה פחות או יותר אותם ביצועים לכולם. אוקיי, זה על Embedded GPU. בואו נסתכל על הזיכרון, ופה אפשר לראות על ג'טסון ש-TensorRT דווקא לא עושים עבודה כל כך טובה. כן? אנחנו מתחתיהם עד לבאץ' סייז של בערך 64.
אוקיי? אז זה לגבי הזיכרון של הג'טסון. יש איזה שאלות בינתיים או ש... אוקיי. אז יש פה ארבעה דמויים שאני תמיד מציג שיוצרו דרך ה-GPU קודר. אפשר לראות פה את השתיים בצד ימין שזה על K40, שזה host GPU, והשתיים בצד שמאל זה על הג'טסון, כן? זה על הטיגרה X1. אפשר לראות שהפריים פר סקנד הוא די טוב. כל מה שאתם רואים פה יוצר דרך ה-GPU קודר. אוקיי, אז אם אתם רוצים לשמוע עוד פרטים, יש את הדוקומנטציה כמו שרועי כבר אמר, גם ל-GPU קודר יש דף עם אקזמפלס, אפשר להיכנס אליו. אם אין עוד איזה שאלה, אז תודה רבה.